אני לא אספר לכם את התוכן קודם בעברית, אלא ישר אני אכתיב ביידיש לצורך המתח. אם אספר לכם את זה קודם בעברית, אז כשתכתבו ביידיש לא יהיה מתח. מהי הפואנטה של הסיפור? אז אני חוזר על הבקשה. לצורך הכתבה של טקסט שיעבור בדיקה יסודית במפעל דוב סדן שלי ביחד עם עוזר מחקר של מפעל דוב סדן, אדם פלמן. אפרים ישלח לכם את האימייל שלו, אחרי שתכתבו ביד 2 עמודים, לא יותר, תשלחו אותם לאדם פלמן, לאימייל שאפרים ישלח לכם, אבל שיהיה כתוב ביד שורה כן, שורה לא, כדי שיהיה מקום לתיקונים. עכשיו, כאשר תשלחו לאדם פלמן לתיקונים, אני מבקש לרשום למעלה את השם שלכם עם האימייל שלכם, שנוכל להחזיר לכם את התרגיל מתוקן באדום, שאם יהיו הרבה שגיאות, אז זה ייראה כנוטף דם, וזה יעזור לרגש האשמה שלכם, כדי שתלמדו יותר מהר לא לעשות את השגיאות. אם לא יהיו שגיאות, לא יהיה אדם יותר מאושר ממני. אבל אני מנסה להיות ריאליסט. טוב, מתחילים? לכולכם יש נייר ועיפרון? אל תשכחו לרשום למעלה, תרגיל בשיעור זום 23, השם שלכם, של כל אחד, עם האימייל. כשיהיו לכם כבר 2 עמודים, שורה כן, שורה לא ביידיש, בסוף השיעור תשלחו את זה לכתובת של אדם פלמן, ומחר אני אתקן את זה ביחד איתו, ושלום על ישראל. הסיפור הראשון, זהו סיפור המשקף מנטליות של ליטווק, מנטליות של יהודי ליטאי. אני חושב שלא סיפרתי לכם אותו. אתם זוכרים דבר כזה? מה, עם ציילנקופ? נכון. סיפרתי לכם? סיפרתם משהו על ציילנקופ. אבל לא כתבתם, נכון? לא, נדמה לי שלא כתבנו. אוקיי, המטרה היא הרי הכתיבה ביידיש. הבדיחה היא רק צ'ופר מהצד. העיקר זה הכתיבה ביידיש. אז אנחנו מתחילים. בוורשה אנחנו זוכרים לדפק. לפני מלחמה זה היה בוורשה, מתי יהיה ליטפק מווילנה, אנחנו צוחקים. צוחקים. נכון, מכיוון שבוורשה יש יהודים פולנים, והסיפור הזה מראה על המתח בין יהודים פולנים והמנטליות שלהם, לבין יהודים מליטא והמנטליות שלהם. המנטליות היא שונה, וזה ישתקף בטקסט שאני עומד להכתיב לכם. אז תכתבו כותרת, ליטווק, אני מבקש לכתוב עם כל הסימנים הדיאקריטיים, כמו שלמדנו בשיעורים הראשונים. ליטווק is a
צלם קופ. למה אני שומע אנשים מדברים שם ברקע? למישהו יש רדיו? אנחנו גם שומעים את זה, אבל זה מפריע לריכוז. אפשר להשתיק את זה? So, is this? מה זה הרעש, הדיבורים האלה? What? עכשיו לא שומעים, אוקיי. אז הכותרת היא, ליטבק is a צלם קופ. אני מבקש שתשימו לב, כשיש מילה בעברית, כותבים אותה כמו שכותבים בעברית בדרך כלל. זאת הכותרת, תשאירו שורה ריקה, ואנחנו מתחילים. אני מכתיב. כשאתם גומרים לכתוב שורה, לא עוברים לשורה הבאה, אלא משאירים שורה ריקה, והולכים לשורה השנייה. אוקיי, מתחילים. ליטבק, קומה, זוגת, פוילישר, יית. אני חוזר. הליטבק, קומה, זוגת, פוילישר, יית, נקודתיים. שתי נקודות. פתח מרכאות. quotation marks. is a צלם קופ. is a צלם קופ. סגור מרכאות. נקודה. בהמשך. der ליטווישר. אל תשכחו להשאיר שורה ריקה בין שורה כתובה לשורה כתובה. der ליטווישר יד. לא לשכוח נקודות איפה שצריך, פתח, כמה, צרפה, חי, תחיתיות וכו' וכו'. der ליטווישר יד. פרגט. נקודתיים. מי שגמר שורה שלמה, משאיר שורה ריקה ועובר לשורה השנייה. der ליטווישר יד פרגט. נקודתיים. פיתחו מרכאות. quotation marks. וי azoi. Wie azoi kennen wir wissen, אני חוזר, wie azoi kennen wir wissen, אני שואל אתכם, האם הקצב של ההכתבה איטי מדי או מהיר מדי? מה אתם אומרים? לא שומע? בדיוק טוב. אוקיי. בדיוק טוב. אמרתם בדיוק טוב? אני אמרתי. אוקיי. איך אמרתי, איך המילים האחרונות? wie azoi kennen wir wissen. kennen wir wissen, אז ליטבק is a צלם קופ. סימן שאלה. בהמשך,
der פוילישר ייד, אני בכוונה משתמש במילים שחוזרות, der פוילישר ייד entfert. אם לא מבינים מילה, תשאלו on the spot, כן? der פוילישר ייד entfert, נקודתיים. אל תשכחו להשאיר שורה ריקה. תפתחו quotation marks, מרכאות. ואני מכתיב, מאפנט, לא שמעתי? מאפנט, פותחים, מאפנט, דם, קופ, פון, ליטווק, אני חוזר, מאפנט, דם, קופ, פון, ליטווק, און, קוקט, אריין. אני חוזר, מאפנט דם קופ פון ליטווק, און קוקט אריין. מפריד. לא, סליחה, לא מפריד. און קוקט אריין, אויב, עם אויב, און קוקט אריין, אויב, אס, איז, פארן, ציילם, אין, ליטווקס, קופ. נקודה. אויב אסיס פארן ציילם, אין, ליטווקס, קופ. נקודה. פרגט דר ליטווק. שואל הליטאי. פרגט דר ליטווק. נקודתיים. נקודתיים. פתח מרכאות. quotation marks. און. אויב. אין. דם קופ. פון ליטווק. אני חוזר. און אויב. און אויב אין דם קופ. פון ליטווק. איז נשתו. מילה אחת. איז נשתו. קיין שום צלם. סימן קריאה. שאלה. אני חוזר. און אין דם קופ פון ליטווק. איז נשתו קיין שום צלם. סימן שאלה. entfert der פוילישר ייד. נקודתיים. פתח מרכאות. quotation marks. is nicht ein ליטווק. אני חוזר. is nicht ein ליטווק weniger. סימן קריאה. האם כולכם מבינים את הכל? האם יש שאלות על המילים? האם מישהו רוצה לנסות לתרגם? כן. אז זה וייניקר. וייניקר פחות.
איז ניט אין ליטווק ויניקר, אז יש ליטאי אחד פחות. הרי פתחו לו את הראש, הוא כבר לא יחיה. יש מילים שלא מובנות, ומילים אני מתכוון לא רק מילים ארוכות, גם מילה של אות אחת. אני בכוונה הכתבתי לכם טקסט עם מילים רגילות בדיבור, אבל צריך להבין את כולם. לא בערך, לא כאילו, כן? לא את המשמעות הכוללת, אלא בדיוק כל מילה. הכל מובן? איספרן. איספרן ישנו. יש. יש. פרען יש. פרען זה נמצא. איספרן יש, נמצא. עוד מילה? הכל ברור? לא שמעתי תגובה? כן. לא, אני הייתי במיוט. מאפנט? מה זה? זה גוף כן, אני יודע מה כללי. זה. זה לא אני, לא אתה, מאפנט, כמו שאומרים, אפנן זה לפתוח. מאפנט פותחים. לא להתבייש ולשאול כל דבר. אפנן זה לפתוח. מאפנט פותחים. זה לא איך אפן, לא דו אפנס, אלא כולם פותחים. מה עוד? הבנתי. זה גישה כירורגית לראש של ליטווק, נכון? ודאי, פותחים לו את הראש, כי אומרים, אם אומרים שליטווק הוא צלמקופ, אם אומרים שליטווק זה ראש צלב, הכוונה היא, הפולנים חושבים את היהודים הליטאים למשכילים, למושפעים מהנצרות, לכאלה קצת מתבוללים, מכיוון שהליטאים הם יותר בפרופסיות חופשיות, ואז היהודי הפולני משמיץ את היהודי הליטאי ואומר, יהודי ליטאי זה לא בדיוק יהודי כמו שאנחנו מכירים, הוא מתבולל, הוא מזכיר לנו את ישו, הצלם קופ זה ישו על הצלב, כן? צלם זה צלב, וקופ זה הראש של הצלב, זאת אומרת ישו. זה האשמה נוראית. ובקשר לזה, וללא קשר עם ההכתבה, אישה יהודיה במקסיקו, אתם יודעים, במקסיקו, בערך משנות ה-20 של המאה ה-20, הייתה הגירה של יהודים למקסיקו, והיהודים במקסיקו חיו במין חברה די סגורה, כן? והם היו עשירים, כמעט ולא היו במקסיקו, במאה ה-20, לא היו יהודים פועלים, כן? כולם איכשהו, כן, סוחרים, והיה להם כסף. אז כאשר, וזה נכון, זה סיפור שסיפרו לי אנשי מקסיקו, כאשר פתאום החברה היהודית במקסיקו מצא יהודי אחד שלא הסתדר, והוא היה פועל, הם כל כך התביישו, שנתנו לו מזוודה עם סחורה, ואמרו לו, אתה תהיה קוונטניק. קוונטניק, מילה ספרדית, יהודי שהולך ומוכר מבית לבית בתשלומים כל מיני סחורות. כן? הם לא רצו שבחברה היהודית במקסיקו יהיו יהודים פועלים. זה בושה. אז מספרים על אישה יהודייה במקסיקו, בחברה הזאת, כן? נכנסת לחנות של תכשיטים. היא רוצה לקנות מתנה למישהו במשפחה. והיא מסתכלת על שעון זהב, היא מסתכלת על עוד כמה דברים, והיא רואה בצד, יש צלבים, כן?
חנות של גויים במקסיקו. היא רואה צלבים מזהב, והיא רואה צלב עם ישו הצלוב על הצלב, ועל כל דבר היא שואלת קוונטו קווסטה, בספרדית יידישאית כזאת, כמה זה עולה? אז אומרים לה על השעון מזהב, והיא שואלת על הצלב בלי שום דבר, קוונטו קווסטה, כמה זה עולה? אז המוכר אומר לה, ואז היא לוקחת ביד את הצלב עם ישו הצלוב, והיא שואלת ביידיש ספרדית כזאת, קוונטו קווסטה la cruz con el equilibrista, כמה עולה הצלב עם האקליבריסט, איך אומרים, עם הלוליין. כן? אז למה אמרתי את זה? בגלל הסלמקופ. אוקיי, עוד שאלות לגבי הטקסט? אף אחד לא שאל אותי, וזה קצת מדאיג אותי, לא שאלתם על הניקוד, על הסימנים הדיאקריטיים. מה, ברור לכם איפה צריך לשים חיריק, איפה צריך לשים פתח, איפה צריך לשים רפי על הפי? הכל ברור? אם הכל ברור, אני ממנה את כולכם מורים ליידיש. לי יש שאלה שלא נוגעת ישירות לטקסט. רגע, מי מדברת? בלה. כן. פולק ופויליש. כן. אתה יכול להגיד משהו על ההבדל? אני מבינה שיהודי פולני זה פויליש. פולני לא יהודי זה פולק, אבל כאילו... פולק זה בפולנית. אנחנו מדברים פולק. זה רוסית, פולק, גרמנית. בפולנית אנחנו מדברים פולק. אנה, רגע, תני לי לענות. אין לנו הרבה זמן, ואני רוצה לענות ישר. אנחנו מדברים עכשיו על יידיש, לא על שפות אחרות. ביידיש, הפולק זה לא יהודי פולני. כן. הפוילישר ייד, המילה פוילישר זה שם תואר. זה שם תואר, זה אדיקטיב. הפויליש פלוס עין רש. הפויליש הייד, יהודי זכר מפולי. עכשיו, ביידיש יש עוד ביטוי שאולי לא שמעתם, יש, טוב, לא, אני לא ארחיב עוד יותר, כי בסדר. עוד שאלות? על הניקוד, על הסימנים הדיאקריטיים, תרחמו עליי. מה? רגע, המשפט האחרון, אני לא הבנתי אותו בדיוק, תוכל להקריא אותו עוד פעם? תקרא אותו. כן, אז אצלי רשום משהו שלא לגמרי, כאילו ברור לי המשמעות, אבל אני חושב שיש שם טעות. Entfert der Polnische Ried. אז עונה היהודי הפולני, נקודתה מרכאות. זהו, ומה בתוך מרכאות? איז מיט אין ליטווה קווייניקר, אבל איז, אני לא יודע אם זה מתחיל מאיז. מה הפירוש? זה מתחיל. השאלה שלך מרימה לי להנחתה, כמו שאומרים, בכדורף. אוקיי, אבל מה המשפט? איז מיט אין ליטווה... אוקיי. חכה, אני הבנתי את השאלה. אני אסביר. והתשובה נמצאת בכמה וכמה מהשיעורים הקודמים שלנו, בזה אני לא רוצה להגיד שאתה לא זוכר, העסק לא פשוט. אין תפרדר פוילישר ייד, עונה היהודי הפולני. הוא עונה על שאלה קודמת. השאלה הקודמת הייתה איך אנחנו יודעים אם אין, כן? אם אין צלב בתוך הראש הפתוח של הליטאי, כן? אז מה? אז בתשובה של היהודי הפולני, שהיא תשובה שעונה על שאלה קודמת, זאת אומרת, המשפט שמתחיל במילה איז, שזהו פועל בזמן הווה, מקדימים במשפט בתשובה הזאת את הפועל. מתי מקדימים את הפועל במשפט ביידיש? כאשר אנחנו אמרנו כמה פעמים שהפועל במשפט ביידיש צריך להיות במקום השני, ולא במקום הראשון.
מתי מקדימים את הפועל, או את פועל העזר, לא משנה, מקדימים אותו כאשר המשפט הוא תוצאה של המשפט הקודם. במשפט הקודם הייתה שאלה, והשאלה היה, ומה אם אנחנו לא מוצאים צלב בתוך הראש הפתוח? עונה היהודי הפולני, אז יש לנו ליטאי אחד פחות. כן, אבל איך אומר המשפט המדויק? כי יש שם איז, בדיוק מה שקראת לי, איז mit ein ליטבק וייניקר. אוקיי. אבל אני מבין את המצוקה שלך, חסר לך איזה פועל, אבל הפועל נמצא איז זה יש. לא, הבעיה שלי זה לא עם איז, הבעיה שלי עם מיט. יפה. אז מיט אין ליטבק וייניקר, כן? זה כאילו אתה אומר, אז יש עם ליטאי אחד פחות. בדיוק, נכון. או אנחנו יכולים לכתוב, איז אין ליטבק וייניקר, גם זה יהיה בסדר. זהו, בדיוק, זה אני מבין. לא הבנתי את המיט. כן, אבל את המיט זה אולי קצת אידיומטי ביידיש. תשמעו, כשאני מכתיב לכם, אני מדבר מתוך ילדותי בראשית שנות ה-40 עם סבא וסבתא מפינסק, כן? אצלי נדבע, טבועה השפה המדוברת, האידיומטית, ממזרח אירופה. אוקיי. עוד שאלות? סוף סוף נפתחתם לשאול שאלות. עדיין לא שאלתם על הסימנים הדיאקריטיים. אני נורא מודאג, מכיוון שאדם פלדמן יעדים לכם את הדף, אם אתם לא תכתבו במקום את הסימנים הדיאקריטיים. זה בסדר, נראה כמה הוא רציני. אוקיי? אז אני עומד לעלוז ולשמוח שהכל יהיה בסדר, אנחנו נראה. עכשיו, בתוך ההכתבה הזאת, השלמתם עמוד שורה כן, שורה לא? בדף. 3/4 עמוד אני. כמה? 3/4 של עמוד. אוקיי, אז יש לי מקום לספר עוד סיפור על האופי, תבחרו, על האופי של אמא יהודייה בפולין, או על הגליציאנר. מה אתם רוצים? תצביעו. אפרים, תגיד כמה אצבעות יש. הגליציאנר. אוקיי. סיפרתי לכם את הסיפור על הגליציאנר? לא. לא זוכרים. לא זוכרים. כנראה שלא. אני כבר לא, אני מבולבל. אני מספר את הסיפורים האלה על ימין ועל שמאל להרבה אנשים, ולכן אני לא זוכר למי סיפרתי, למי לא. עכשיו, אני מודה לכם על הבחירה, כי היה לי בעיה עם הבדיחה על האמא הפולניה היהודייה. אשתי אמרה לי, אל תספר דברים כאלה. הם לא פוליטיקלי קורקט, זוהי בדיחה פורנוגרפית. ולא בשיעור שפתוח לכל העולם, לא. אבל מישהו אחר אמר לי, אתה כן יכול לספר, כי אתה לא מעליב אף אחד, וזה רק מתאר את המנטליות של אמא יהודייה פולניה. אז בהזדמנות אחרת, הולכים לגליציאנר. סיפר לי את זה, אני לא יודע אם הוא היה גליציאנר או לא, אבל זוהי בדיחה קלאסית על המנטליות של יהודי מגליציה. כפי שאתם יודעים, אולי אפילו יותר טוב ממני, מי שיודע היסטוריה יהודית, יהודי גליצאי נחשף לתרבויות, לגרמנית ולעוד שפות. היידיש שלו גם פתוחה, התרבות שלו, היהודית, פתוחה לתרבויות של העולם במזרח אירופה, כולל גרמנית, והיהודי הגליצאי, פרופסור דוב סדן, הוא דוגמה. הוא נולד בברודי. הוא יהודי גליצאי, אבל הוא לא הדוגמה של הבדיחה. אבל הוא יהודי מגליציה, ופרופסור סדן ידע, אני אף פעם לא ספרתי, לפחות 7 שפות,
היא ידעה גרמנית ופולנית ורוסית. ואז סיפרו לי ככה, ואני מכתיב לכם, ישר, כדי לא לקלקל בסיפור מוקדם. תשאירו 2 שורות ותכתבו כותרת. ממורכז, כן? יד, גליציאנר. זה הכותרת של הסיפור. יד, גליציאנר. תשאירו שורה ריקה ומתחילים. אני מחפש מילים שיהיו מתאימים לתרגיל מוכתב, עם דיקטט. אין מול, 2 מילים, אין מול, הוט מן, שלי, מן, גוף סתמי, לא אני, לא אתה, לכללי. אין מול, הוט מן גזן. פעם ראו, אין מול, הוט מן גזן. פעם אחת ראו, אני חוזר, אין מול, הוט מן גזן, וי, המילה הקטנה הזאת, וי, איך ש, וי, יית, גליציאנר, שרייבט, אני חוזר, אין מול הוט מן גזן, וי, יד, גליציאנר, שרייבט, יהודי גליצאי כותב, היהודי גליציאנר שרייבט, דם, אוס, אוס זה אות, כן, בכתיב, שרייבט דם אוס, אוס, פי, פי, איך אנחנו כותבים בעברית את השם של האות? פי פלוס א', נכון? מישהו יעזור לי בזה? כן. אוקיי. כן, כן. פי א', כן? די הידה גליציאנר שרייבט דם אוס פי, ציק, קומה, אזוי, נקודתיים. פעם ראו איך שיהודי גליצאי כותב את האות פי כך, נקודתיים. עכשיו אני מפסיק לרגע להכתיב, ותסתכלו עליי, כן? אני אראה לכם קודם באופן גרפי, איך היהודי הגליצאי הזה בסיפור כותב את האות פי. אז, ומסתובב כלפי חוץ. בבקשה, את היד יותר נמוך. יותר נמוך. רגע, ואנחנו לא ראינו מההתחלה. אוקיי, היהודי, אני חוזר, היהודי, להראות, היהודי הגליצאי, זה בסדר האצבע? כן. היהודי הגליצאי כותב את האות פי, כשהוא יוצא מהמרכז הפנימי של האות פי, ומתחיל לגלגל את זה כלפי שמאל, ומגלגל עד למעלה. זאת אומרת, הוא הולך בעיגולים מהפנים של האות פי, כלפי חוץ. זה מה שנקרא נגד השעון. נכון, נגד השעון. ואנחנו יודעים, אני מקווה שכולכם כותבים את האות פי, כשאתם מתחילים מלמעלה ומגלגלים עיגולים כלפי פנים. נכון? שזה עם השעון. עם השעון. יפה, עזרת.
אז עכשיו אני מכתיב את הטכניקה. הזוי, כן? אמרנו הזוי, נקודתיים. הייבט, אני חוזר, הייבט און schreiben, אני חוזר, הייבט און schreiben, von Center, von dem Ort Fei, אני חוזר, hebt on schreiben, von dem Center, von Ort Fei, und dreht sich Arois links, אני חוזר, und dreht sich Arois links in a Zirkel, bis der Gate, אני חוזר, bis der Gate zu dem Onheib von von Fei. נקודה. Firstly, רגע, gate to them, מה? bis der Gate zu dem Onheib, מילה אחת, Onheib, להתחלה, zu dem Onheib von Fei. נקודה. עוד מעט תראו כשנתחיל לתרגם ולשאול שאלות, אני פה ניסיתי בעדינות להכניס לכם מילים שאולי אף פעם לא ראיתם, אבל זה נראה אחר כך. נקודה, וממשיכים עם ההכתבה. פרגט, מן, חוזר, פרגט מן אין. שואלים אותו, פרגט מן אין. נקודתיים. פתח מרכאות, רוטיישמאץ. רב יית. מפריד. תראה, כן? דם אוס פי, דם אוס פי, schreibt man nicht azoi. אני חוזר. dem aus fei schreibt man nicht azoi. פסיק darf schreiben, מפריד, תראה, azoi. אני חוזר, darf schreiben, azoi. נקודתיים. ואני מראה לכם שוב, לפני שאני מכתיב הלאה, בצורה גרפית, ומראים לו ליהודי הגליציאנר, רואים את האצבע שלי? כן. בדף שרייבן azoi. זאת אומרת, איך אמר שלי? הולכים בכיוון השעון, בעיגולים, עד
נכנסים למרכז. ועכשיו אני מכתיב במילים מהייבט און. מהייבט און. זאת אומרת, מתחילים. מהייבט און, שתי מילים, הייבט און. מהייבט און. פון. אויבן, אני חוזר. מהייבט און. פון. אויבן. Sieg und keikelt מילה אחת. קייקלט. הקייקל זה עיגול. ומקייקלט זיך. מתגלגלים. ומקייקלט זיך הריין. ומקייקלט זיך הריין. bis dem Center, אני חוזר, ומקייקלט זיך הריין, bis dem Center von Osfei. נקודה. ואני ממשיך ומסיים. Entfert der Galizianer Jid. עונה היהודי הגליצאי, אני חוזר, Entfert der Galizianer. לא צריך תאית. Entfert der Galizianer. נקודתיים, פתח מחאות. פרבוס, שתי מילים. פרבוס דרף איך זיך. אני חוזר. פרבוס דרף איך זיך. ועכשיו בפועל העיקרי, במילה אחת. אני חוזר. פרבוס דרף איך זיך הריינדריין, יש פה פועל עם פרפיקס. פרבוס דרף איך זיך הריינדריין, קומה, אז איך כן זיך, אז איך כן זיך ארויזדריין. אני חוזר על התשובה. פרבוס דרף איך זיך אריינדריין, קומה, אז איך כן זיך ארויזדריין. סימן קריאה. ועכשיו את התשובה שלו אני מדגים גרפית עם האצבע שלי. הוא אומר ככה. פרבוס דרף איך זיך הריינדריין, אז איך כן זיך הרויזדריין. למה אני צריך להסתבך ולהתגלגל פנימה, כשאני יכול להיחלץ ולהתגלגל החוצה? אופייני לגליציאנה. שאלות על המילים בסיפור. אמנם הסיפור מורכב ממילים די בסיסיות, אבל אולי פה ושם יש מילים או אידיומים ביידיש שלא ברורים עד הסוף. אנה, הכל ברור? אנה? כן, כן, כן. כן? הכל מובן?
ככה. אז מה שככה, מה לא ברור? יחיאל, מה זה מהייפט און פון אויבן? מהייפט און פון אויבן, מה זה? יופי. תודה שאתם שואלים, אני כל כך אסיר תודה, אני אומר את זה ברצינות. קודם כל, מהו הפועל שלי? און-הייבן. און-הייבן. הפועל הוא און-הייבן. עכשיו, מהייפט און, מתחילים. זה זמן הווה. להתחיל. מתחילים. פון אויבן מלמעלה. אויבן. כן, כשאנחנו מתחילים לעשות באופן נורמלי את האות פי, אנחנו מתחילים מהחלק העליון של העיגול. מהייפט און, פון אויבן. מתחילים מלמעלה. אויבן זה מלמעלה. אויבן, כן, זה למעלה. למשל, איך אומרים, נגיד בסדר פסח, כאשר הסבא יושב בראש השולחן ומנהל את הסדר. זיצט אויבן און, בראש השולחן. אויבן זה תמיד למעלה. יש לי בעיה עם איך לכתוב את השם של האות פי. אמרנו שבעברית... מכיוון שבעברית, בגד כפת בראש מילה מקבל דגש, אז זה פי, זה לא פי. לא, מכיוון שגם בעברית האות פי, זאת אומרת, פונדמנטלי, זה לא פי, זה פי. אז כותבים בלי הדגש בעברית, אני מניח. בכל מילון עברי, האות הראשונה, נגיד באבן שושן, הוא יגיד לכם איך הוא נותן את השם של האות. אז כותבים פי בלי דגש ואלף. אז עכשיו, כשאנחנו כותבים, מכיוון שזה סיפור ביידיש, אז אנחנו שמים רפה מעל הפי או לא? ודאי. שמים רפה. ודאי. אוקיי. ודאי. זה ביידיש, וזה הצליל. ברגע שיש הצליל פי, כן? F, אז אפילו אם זו מילה עברית, אם אני נגיד, אני לא יודע מה, אם אנחנו נגיד, דר מנש גופה, האדם גופה, גופה זה מילה ארמית, ואנחנו כותבים את זה כמו בעברית, עם רפה על הפה. אבל אז התיבה שהמילה הזאת שאני רואה, פי רפה א', כן. נראית לי לא מתאימה ליידיש, כי ביידיש זה היה צריך להיות פי רפה עין, או פי רפה יוד יוד. לא, מכיוון ש... או לכאן, או לכאן. לא, מכיוון שהרי אמרנו שאלמנט עברי בתוך יידיש, נכון. שומר על הכתיב וגם על הצליל. אז בלי הרפה, אם כך. יחיאל. לא, בלי הרפה זה לא שומעים את האות פי. כן, יחיאל, אפשר רק להגיד לך, אני מסתכל במילון של ויינרייך, כן. אז בשביל האות פי הוא כותב פשוט פי עם הסימן למעלה, אבל בלי א', רק ככה. תראה, הרי אני לא יכול להתמודד עם הלינגוויסט, אני לא לינגוויסט. הוא כותב רק את הפי ככה, אני חושב שזה לא נכון. אוקיי. רגע, יש עוד מילון ביידיש, בואו נראה איך אחרים עושים. איזה עוד מילון? תסלח לי, אבל בזה הרגע מחקתי את האלפים, ועכשיו זה נראה לי פחות כואב בעין. אוקיי, אני מרשה לך, זה בסדר. אתם יכולים לכתוב זה מיד. מאוד כאב לי בעין. בסדר. אז אם ככה, אני מרשה לכם, ויכול להיות שאתם צודקים. אבל יכול להיות שבמילונים אחרים, למשל, אצל ארכבי, יש למישהו ארכבי? כן, אני תכף אסתכל. בואי תסתכלי. אבל אצל ארכבי יש הבדל בין פי לפי, אז תסתכלי איפה שהפי. בפעם הראשונה, איך הוא נותן את השם. רגע, תכף. קייקלט, זיך, קייקל זיך. קייקל זיך. הקייקל ביידיש זה עיגול. קייקלן זיך כפועל להתגלגל. כאשר אנחנו כותבים את האות פי בעיגול,
מתחילים מלמעלה ומתגלגלים עד למרכז. באנגלית, סליחה, בכיוון אני השעון. לא הבנתי בעברית. זה מתגלגל או מתעגל? אפשר, יותר נכון זה יהיה להגיד מתעגל, כן. גם הופך למעגל, זאת אומרת, נהיה מעגל. כן. נכון, נכון. כן. באנגלית, circle. סירקה, It becomes a circle. You do a circle, כן. You begin on the top of the letter, and you write a circle up to the center of the letter. of the letter. עוד שאלות לגבי... אני מרגישה כאן משהו, עם הריינדריין והרויסדריין, אני מרגישה שיש כאן איזה משהו שהוא לא נוגע לכתיב, אלא... ודאי שלא. אז אולי אתה יכול להסביר. בדיוק. אני חיכיתי לשאלה הזאת, מכיוון שהמילה הזאת היא מילה מאוד מאוד, נגיד, יידישאית. כאשר הרויסדריין, אדם ביידיש אומר, איך הופ זיכר רויסגדרייט, הכוונה היא נחלצתי מצרה. זאת אומרת, הייתי בתסבוכת, זאת אומרת, הייתי בתוך מרכז של תסבוכת, וכמו אותו יהודי גליצאי, התגלגלתי החוצה ונחלצתי. עכשיו, הריינדריין זה להסתובב עד כדי שאתה מסתובב לתוך מרכז של משהו. אם זה ריינגדרייט, הוא יסתובב לתוך מרכז של משהו. כאשר הגליצאי מעמיד את הריינדריין מול הרויסדריין, אז הריינדריין הופך להסתבך. והרויסדריין שמקובל ביידיש, להיחלץ מצרה. זוהי אמירה מאוד חריפה, שהופכת את הריינדריין, שהיא בדרך כלל ניטרלית, למשל, אירוטריינגדרייט, אני יודע מה, אירוטריינגדרייט, הוא הכניס על ידי סיבובים לתוך משהו. אבל בבדיחה הזאת, הרויסדריין, שזה תמיד ביידיש, יש לה משמעות של להיחלץ, אז כשהוא מעמיד מול זה את הריינדריין, להסתבך. עוד שאלות? אצל ארכבי אני לא מוצאת. לא מוצאת את שם האות? לא. אולי בהתחלת הפי, כשהוא מתחיל עם הפי אולי. חיפשתי שם, ואחר כך חיפשתי במבוא. כן, טוב. אז אולי במילון יידי אחר. אבל בסדר, לא נורא. אם נוח לך שיהיה פי עם רפה, אז זה בסדר. זה יותר הגיוני אפילו. אוקיי. עוד שאלות לגבי הטקסט של ההכתבה. לגבי המילים. הכל מובן? אוקיי. אז השאלה עכשיו לגבי הסימנים הדיאקריטיים. כולכם יודעים איפה לשים פתח, רפה, חיריק ביוד, קמץ, הכל בסדר. רק הקשבתי לך ושמתי איפה שאתה אומר ולא איפה שאני רגילה להגיד. למשל במילה אין, אחד. איזה מילה? אין, אחד. כן. איך כתבת את מילה אין? אני כתבתי בלי, אבל אם אני הייתי אומרת אותה... לא, תגידי על אותיות. רגע, אם אני הייתי אומרת אותה עין, ואז זה היה א' י' י' לא, סליחה, היית אומרת בדיאלקט פולני, עין. נו, בסדר, אבל אני אומרת שעשיתי לפי מה שאתה אמרת, ולא... לא, רגע, לא לפי מה שאני אמרתי. לא, אני רוצה להבהיר דבר. אני רוצה להבהיר לגבי מה שאת אומרת. כאשר
כותבים ביידיש, כותבים לפי סטנדרט יידיש, כלל יידיש ביידיש. כלל יידיש הולך לפי הכללים של איבו. מותר לך להגיד אין מנש כשאת מדברת, אבל לא כשאת כותבת. עכשיו תשאלי אותי למה. שאם אין זה השפה המדוברת של הדיאלקט שלך, למה אסור לך לכתוב ככה? אני מנסח את השאלה בשמך? כן. אוקיי. אז התשובה היא שכל שפה בעולם שהיא נחשבת את עצמה לשפת תרבות, יש לה אורתוגרפיה אחידה, כדי שכל דוברי הדיאלקטים השונים של השפה יבינו את השפה הכתובה. כמו שאנגלית מחייבת כללים של אורתוגרפיה, כמו ששפות אחרות מחייבות כללים כשכותבים בדפוס, ככה יידיש מחייב כללים של אורתוגרפיה, והדבר הזה קרה באיבו בווילנה, במכון איבו בווילנה, ב-1925, כאשר ישבו חכמי יידיש במכון איבו בווילנה, ובמשך שנים שיתחו בפני עצמם מהם הכללים של האורתוגרפיה של סטנדרט יידיש, של שפה מודפסת, שכל הדיאלקטים צריכים להסכים לאורתוגרפיה הזאת. וב-1935, אני חוזר על מה שכבר אמרתי, כדי להזכיר לכם. הוציאו חוברת שנקראת תקנות פון יידישן אויסלייג, תקנות של הכתיב ביידיש. ושם קבעו את הכללים, ושם אין, זה בלי פתח, מכיוון שמדברים על שפה מודפסת תרבותית ביידיש. זה לא אומר שאין זה לא תרבותי, אבל אין מנש זה שפה מדוברת. בשפה הכתובה יש מה שקוראים כלל יידיש, סטנדרט יידיש, והכללים של איבו מחייבים. עכשיו, אני מנסה להיזכר מתי זה קרה, בשנות ה-80 של המאה שעברה, היו כאלה בין חכמי יידיש, כמו שדוב סדן קרא ללינגוויסטים שעסקו ביידיש, היו כאלה שניסו לערער על התקנות של הכתיב ביידיש של איבו. ובכנס שהיה מנסה להיזכר, כי גם אני הייתי שם, כנס שהיה בקולומביה יוניברסיטי, מתי זה היה? בשנות ה-90 של המאה שעברה. תוכננה ישיבה איפה שינסו כמה מחכמי יידיש, זאת אומרת, אנשי אקדמיה, פרופסורים שעסקו בהוראת יידיש, רצו לעשות ישיבה, תכננו אותה, באותו כנס על תרבות יידיש, כדי לערער על האורתוגרפיה של סטנדרט יידיש של איבו. הישיבה לא קוימה. ועד היום יש לנו מהמערערים, יש עוד שרידים של המערערים, שכותבים יידיש באורתוגרפיה קצת שונה, אבל הם במיעוט מזהיר, ורוב האורתוגרפיה הסטנדרטית באוניברסיטאות, באוניברסיטה העברית ובאיבו, הולכת לפי
הכללים של תקונס ויידישן אויסלייק, שנקבע על ידי איבו בשנות ה-30. בלה, הייתי מספיק דידקטי? למה אתה שואל אותי? מכיוון שבשאלה שלך היה לי ברור שלא ברור לך שיש כתיב אחיד מקובל כיום באקדמיה. אוקיי, אני חושבת שיהודית העלתה את זה. כן, כן. יהודית, לא בלה? לא. סליחה. אז מכיוון שאני לא רואה אתכם, אז חשבתי שזו בלה. אוקיי. מה שמצאתי על האות פי... מי מדבר? יהודית. כן. מה שמצאתי על האות פי תואם למה שוויינרייך כתב. זה גם במילון של צנין. של צנין? של צנין, כן. אני מצטער, אנחנו לפי צנין לא הולכים, כי אומרים שזוהי גניבה. טוב, כן. מה אני אעשה? אצלי זה המשפוחה. בסדר. אני מקבל, אני חושב שזה הרבה יותר פרקטי לכתוב אות פי, רק את האות פי עם רפה, ונסגור את העניין הזה. פה אין לנו צורך בוויכוחים קזואיסטיים ומיותרים. זה פרקטי וטוב שזה כך. עוד שאלות לגבי הסימנים הדיאקריטיים. אוקיי, אז עכשיו, כדי לסגור את העניין הזה, אני אבקש מכולכם, ואל תתמהמהו ותעשו את זה בסוף השיעור שלנו. בכלל, כמה זמן נשאר? חצי שעה. אוקיי, אז בסוף השיעור שלנו, אני מאוד מבקש, תעשו סריקה, אני מקווה שכולכם יש סורק, תסרקו מה שכתבתם ביד, ותשלחו לכתובת האימייל של אדם פלמן. אפרים, שלחת לכולם? כן, כן, כן. כן, שלחתי. אוקיי, אז תשלחו את זה לאדם פלמן, לכתובת שלו. אני מבטיח, מחר ב3 אחרי הצהריים, אני עובד איתו, ואנחנו נעבור על תרגיל, ונחזיר לכם תשובה נוטפת אדום. ואם לא יהיו תיקונים, אני אהיה הראשון שישמח. ואם יהיו תיקונים, גם אני אהיה הראשון שישמח, ואז זה יחייב עוד תרגיל כזה, עד שתכתבו כמו שצריך לפי הנחיות של איבו. בכל זאת, לסיום העניין הזה, אני סתם רוצה לספר לכם על המנטליות של יהודים אמריקאים. לא סיפרתי לכם אף פעם על היהודי שקנה קדילק באמריקה? מה? אני חושבת שעברנו על זה. אמרנו, זוכרים את זה? כן. זאת שאלה יותר טובה. זה היה, פרופסור, זה היה מייסס וייגן גליציאן, וייגן ליטפוק, ויש הפוילישר. אבל אנחנו לא מדברים על הפוילישר. אוקיי, את רוצה שנדבר על המנטליות של אמא יהודיה מפולין? אני יודע, בישראל כל אנשים מדברים, זה פולני, זה יש הרבה סיפורים. אבל הסיפור שלי, אני לא חושב שאת יודעת. אולי אתן דוגמה, כן? לא הסיפור הזה, אבל דוגמה אחרת. כמו שאת אומרת, אמא פולניה, מה ההבדל בין אמא פולניה יהודיה לרוטוויילר? זה אני יודע. כן, כן, תגיד. בסוף הרוטוויילר משחרר. כן, לפעמים הוא משחרר. אוקיי, מה ההבדל בין אמא יהודיה פולניה למחבל? עם טרוריסט. זה...
יודעים או לא? It's the No. same. לא, זה לא בסדר. הטרוריסט לא משחרר. ההבדל הוא שעם טרוריסט אפשר לנהל משא ומתן. כן, אוקיי. שלא נדע. אבל לא זה הסיפור. הסיפור, אם כבר שאלת על האמא היהודייה, אז לא נכתוב את זה, אבל נספר את זה. בשביל המנטליות של אמא פולניה היהודייה. מדוע, אולי אתם מכירים, אני לא יודע, מדוע אמא פולניה יהודייה מסתכלת על סרט פורנוגרפי עד הסוף, עד שהוא נגמר? יודעים את התשובה? היא רוצה לדעת אם יהיה סוף שמח. כן, לא, סליחה. התשובה היא יותר חריפה. היא רוצה לדעת האם בסוף הם יתחתנו. זהו. טוב, נלך למנדלה? כן. זהו. אוקיי. התקדמנו מהקדילק לעגלה של מנדלה, זהו. רגע, על הקדילק לא סיפרתי לכם. עזוב, בוא נחזור למנדלה. נחזור למנדלה, אוקיי. יהודית, את רוצה לקרוא... רגע, קודם תראו איפה הפסקנו. בעמוד 5? ראש עמוד 5, כן. אז יהודית, תתחילי. מאיפה? שורה תגידו, ראשונה. אוקיי. Nicht das bin ich äußern. Meile ist versorgt, Baruch Hashem, auf den Schulhof das Pferdl, und allein nimmt man sich einen Platz in Beit Midrash. Bei Tag zerlegt man sich dort voran Olam, voran Oilem, mit Sforim auf den langen, verschmalzete Tisch, was beim Reingang neben Oven und bei Nacht zerlegt man sich allein auf eine Bank dort, wie beim Taten in Weinhaus. Weinhaus או ויינגורטן? Weinhaus. Und man schläft auf was die Welt steht. נקודה. 3 המילים, נישדוס בניחויסן כבר ראינו, לא לזה אני מתכוון. מילא. כן. 3-4 מילים תקראי, מילא. מילא ist versorgt, ברוך השם, auf den Schulhof das Feld. Okay, das Feld. Meile ist versorgt auf dem Schulhof das Feld. Meile, שיהיה das Ferdl, אני משנה את המילים במשפט. Das Ferdl ist versorgt auf dem Schulhof. Das Ferdl, הסוס, is versorgt. אני לא יודעת. versorgt, זאת אומרת, כל צרכיו ישנם. דואגים לו. איך? דואגים לו. כן, זוג זה, das Ferdl ist versorgt, זאת אומרת, דאגו לו ויש לו כל הצרכים, das Ferdl ist versorgt, auf dem Schulhof. הסוס, כל צרכיו, דאגו לו בשולהויף בחצר בית הכנסת. עכשיו, המילה פרזורג, הפועל פרזורגן, לדאוג לצרכים של מישהו. איך יוצא מפרזורגן לדאוג לצרכים של מישהו? זורגן זה לדאוג. פר, הפרפיקס פר, זה לעשות את הפעולה של הדאגה באופן
מרחיק לכת. פר זה פרפיקס שאומר לעשות פעולה באופן מרחיק לכת, הרבה. אז אם אתה דואג הרבה, אתה דואג שלאדם או לחיה יהיה כל מה שהוא צריך. פרזוגן זה לדאוג לצרכים של מישהו. הלאה, עוד כמה, 3-4 מילים. Allein nimmt man sich a Platz in בית מדרש. עד פה. ולעצמך, או לעצמו, לבד, זו עליהם לעצמו לבד. לוקחים מקום, תופסים כן. מקום בבית המדרש. כן, נמת מזיך הפלץ. לוקחים לעצמו, מנדלה, מקום בבית המדרש. הלאה. ביתו... פלץ, רגע, פלץ, מה זה פלץ? מקום. כולם מכירים את המילה? כן. מה? כן. כן, כן, כן. כן, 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 פלץ. אוקיי, אז לגבי פלץ, אני חייב לספר לכם מה כתוב בזיכרונות של עמנואל רינגלבלום, ההיסטוריון של חיי היהודים בגטו ורשה. רינגלבלום, בספר הזיכרונות, רינגלבלום, אחד ההיסטוריונים הצעירים החשובים בין שתי מלחמות העולם, הוא רשם יומן כשהוא היה תחת שלטון הנאצים בגטו ורשה. יומן בשני כרכים. אומפלגפלץ. מה? אומפלגפלץ. כן. לא. רשם יומן, והוא מתאר, מכיוון שהוא חי בגטו, הוא מספר את החיים היומיומיים בגטו ורשה. והיומן כתוב ביידיש. ואז הוא מספר שבגטו היה טרמווי, חשמלית. היה טרמווי שהיה עובר בגטו, תחת שלטון הנאצים, כן? ובטרמווי היה קונדוקטור שהיה מכריז על התחנות. היו מגיעים לתחנה בגטו, והקונדוקטור היה אומר את השם של התחנה. עכשיו, הגרמנים שינו את כל השמות של הרחובות ושל התחנות בפולנית, שינו את השמות מפולנית לגרמנית. וכאשר הטרמווי עבר בגטו, הייתה תחנה שהגרמנים קראו לה היטלר פלץ. כן? זאת אומרת, כיכר היטלר. עכשיו, פלצן ביידיש, מה זה אומר? להתפוצץ? להתפוצץ. אז היהודים שהיו נוסעים בתוך הטרמווי, היו מגיעים להיטלר פלץ, והקונדוקטור היה מכריז, היטלר פלץ, והיהודים היו אומרים, אומן, היטלר תתפוצץ. אבל פה פלץ זה מקום. הלאה. ביתוג צלקט מן זיך דורט פארן אוילם עד פה. מצפורים. לא, במשך היום... איך כתוב? ביתוג. ביתוג זה לא במשך היום, ביתוג אחר הצהריים. כן? למה? וואי. כך זה ביתוג. ביידיש ביתוג זה לא במשך היום. וואי, טוב. זה חדש. רגע, תראו, זה מה שאני רוצה שתהיו מודעים. אתם לא יודעים שאתם לא יודעים. נכון. וכבר סוקרטס אמר, אני יודע שאני לא יודע. האם סוקרטס הפילוסוף, מותר לו להגיד שהוא לא יודע, גם אתם צריכים להיות מודעים שאתם לא יודעים שאתם לא יודעים. הלאה. ביתוג. ביתוג צלקט מן זיך דורט. צלקט מן זיך, מה זה? נשכבים. לא? לייק מן זיך, זה נשכבים. לא יודעת מה זה לייק מן זיך. מה? לא יודעת. יפה. אז עוד דוגמה, אתם חושבים מה זה לייגן? זה
לייגן זה להניח, לייגן זיך זה לשכב. מוסיפים את הפרפיקס צלייגן זיך, המילה צה כפרפיקס, בזמנו אמרנו שיש לה תוספת משמעות צנטריפוגלית. עשיית הפעולה לכל הכיוונים. אז מה הוא רוצה להגיד פה? ביתוג, אחר הצהריים, כאשר השמש קופחת וחם, צלייגט מזיך. איך תתרגמו את זה? נשכבים פרוסי איברים. בגלל שחם, אז כמובן שלא לבושים, כן? בהרבה בגדים, ונשכבים ברפיון איברים. צלייגן זה להשכיב משהו בפיזור. בגלל הצה, שזה עשיית פעולה של הנחת משהו בצורה צנטריפוגלית. אני מסביר את עצמי? או שאני יותר מדי פואטי? מה אתם אומרים? זה הסבר בסדר גמור, כן. זה מסביר באופן גרפי. אוקיי, אז צלייגט מזיך, ביתוג צלייגט מזיך, מה עוד? זה כמו שבעברית מודרנית היינו אומרים נזרקים. בדיוק, בדיוק. יהודית, הלאה, צלייגט מזיך. נזיך דורט פארן אוילם. אוקיי, רגע, זה מעניין מה שאומר. אז נזרקים שם, פארן אוילם, קובול עם ועדה, לפני כל העולם. זאת אומרת, הוא אומר בלי בושה, כן? זה לא איזה צניעות, אלא חם לך, אתה עייף מהדרך, אז אתה ככה זורק את עצמך, כמו שאת אומרת, פארן אוילום, כולם רואים אותך, איפה? מצפורים אויפן לנגן, עכשיו אני מבינה למה זה לנגן. לנגן. לנגן, זה ריאות. כן. אז כאן פתאום מתברר לא שהוא שוכב, אלא שהוא מפזר, כן? הוא נשכב לא הוא, אלא עם הספרים. אויף לנגן טיש, מה כתוב שם? לא, אויף לנגן. פרשמולצה וטיש. לנגן ארוך, פרשמולצה וטיש. מה זה? זאת אומרת, הוא מפזר את הספרים, לא את עצמו, אלא מפזר את הספרים, אויף טיש, על השולחן, אבל זה לא שולחן בלי תוספת. התוספת היא פרשמולצה וטיש. מה זה אומר? איזה מין שולחן זה? מכוסה שעבה? מכוסה חלק? מלוכלך, כן? שמלץ, פרשמולצה מכוסה שעבה. זאת אומרת מלוכלך, מזה ששמים שם נרות ולא נקי. בבית המדרש, כאן יש לנו מנדלה הריאליסט, כן? הוא לא מייפה את המראה של העיירה ושל בית המדרש. אז הוא שם את הספרים על השולחן הלא כל כך נקי, בגלל כל מיני כתמי שעבה. הלאה. was beim Reingang neben Eufen, שניצב ליד הכניסה, בכניסה, ליד התנור. איפה ביידיש? was beim Reingang, רגע, was beim Reingang neben Eufen. לבן אויבן? נבן אויבן, ליד התנור, כן? Und bei Nacht zerlegt man sich allein. עכשיו הגענו למנדלה, ואומר קודם את הספרים, ובנחת ובלילה צלקת מזיך עליין, אתה בעצמך עליין נזרק. מתפזר עם כל האיברים. אויפן הבנק דורט. אויף הבנק דורט. אז בלילה ישנים, הוא נשכב בפיזור איברים, שם על ספסל, הבנק. האם יש עדיין שאלות על המילים? לא, אבל זה עוד לא נגמר המשפט.
אוקיי, תמשיכי. ובהם טטן אין ויינהויס. הויס. עכשיו, איך נשכבים בלילה, כן? wie beim Taten in Weinhäus. מנדלה פה משתמש בביטוי אידיומטי, שהוא מקביל לביטוי אידיומטי אחר, wie beim Taten in Weingarten, כמו בפרדס של האבא שלך. בפרדס של האבא שלך, אם לאבא שלך יש פרדס, והוא מגדל שם ענבים, אתה נשכב הפרקדן, כי אתה בבית שלך, כי זה שייך לאבא שלך, אז אתה נשכב רפיון איברים ללא כל חשש. Und man schläft auf was die Welt steht. עוד ביטוי אידיומטי. Und man schläft auf was die Welt steht. תרגום מילולי. זה משהו שמתאר את השינה. ישנים כאילו אין עולם? לא. כאילו העולם עצר מלכת? וישני, כאילו העולם עצר מלכת? לא, תתרגמי מילולית. וישנים, auf was die Welt steht. לא, לא יודעת. וישנים, זה נורא מעניין, שאת מבינה את הביטוי, אבל לא יכולה לתרגם מילולי. ואת יודעת את התרגום המילולי. וישנים על מה שהעולם עומד. זה התרגום המילולי. הכוונה היא כנראה, וישנים ללא כל חשש. שהרי העולם עומד, כן? הוא לא מתפורר, הוא לא מתפוצץ, כן? אז לכן ישנים בלי חשש. אויפוס די ולט שטייט. אוקיי, מי רוצה לקרוא מאלה שקוראים מהר? כי אנחנו רוצים להתקדם יותר מהר. אפרים? קשה לי להמשיך, אני עם החמצן עכשיו. אוקיי, אפרים? יש לנו כרגע פחות מ10 דקות, אבל... טוב. אוקיי. אוקיי. ב10 דקות. כן. אוקיי. Und das dosige ganze Stickel Olemase, Arum und Arum... לא כתוב שטיקל. שטיקל, נכון. Und das dosige ganze Stickel Olemase, Arum und Arum... האקצנט הוא על ההזה, אוילם הזה. אוקיי. Arum und Arum... בבקשה? תמשיך. כן. Und das dosige ganze Stickel Olemase, Arum und Arum, hat es umsist בכבוד גדול. בכבוד גדול? הותיר es umsist בכבוד גדול. בכבוד גדול מזכיר לנו את הרב עובדיה יוסף. תתרגם. Und das dosige ganze Stickel Olemase, וכל חתיכת העולם הזה מסביב, יותר אומזיסט בכבוד גדול. האמת, אני שכחתי מה זה אומזיסט. אומזיסט זה בחינם. בחינם. אתם מקבלים... עוד עיר. אוקיי. עוד עיר. אס. מה כתוב? עוד עיר אס, אומזיסט בכבוד גדול. תרגום? אתם מקבלים בחינם בכבוד גדול? מה זה אומר? נכון, בדיוק. זאת אומרת, הכל בלי מתחים, בלי, כן, ויש לך איפה לישון, ואולם הזה, זאת אומרת, כל התענוג הזה, אולם הזה זה הרי תענוג של העולם הזה, יש לך בחינם בכבוד גדול. אוקיי. הלאה. אם כן, אוי ביוזוי, אוי שלפניש, ארום ווגלניש וקובצניש, קבטניש, אולי? איזדוך דיקושיה. ולכי ש... איזדוך דיקשיה. איזדוך דיקשיה. ולכי ש... גוט יור, הוט מגטרוגן צוספורים. אוקיי. עד פה.
אם כן, אם זה המצב, אם זה ככה, כן. אויב שלפניש, אם... וואו, אני לא... רגע. מה זה אוי ואזוי? זוי, אם ככה. כן ככה, נכון. זוי. אויב שלפניש, אני לא יודע מה זה שלפניש. אתה יודע מה זה שלפניש? אז חכה, מישהו יכול להציע מה זה שלפניש? משלפט. שלפט, לסחוב, שסוחבים. אבל מה זה? בסדר. שלפן זה לסחוב. מה זה שלפניש? זה דבר חיובי או שלילי? is not the... אני שואל, האם שלפניש זה דבר חיובי או שלילי? לילי. שלילי. זאת אומרת, אם סחיבה, מהי הסחיבה? שהוא צריך, כן, להיסחף עם העגלה, ואחר כך הוא בא והוא צריך, כן, לישון על ספסל, הוא לא בא לאכסניה, הוא אומר ככה. וזה אופייני למנדל. עד עכשיו הוא אמר, יש לך העולם הזה בכבוד גדול, יש לך הנאה, אבל הוא לא יכול להשאיר את הקורא בהרגשה חיובית, מכיוון שמנדלה הוא ריאליסט. אז הוא אומר, טוב, בסדר, עולם הזה, אתה נהנה, אתה ישן על מה שהעולם עומד, הכל בסדר, אבל אם ככה, וכאן הוא עושה שני צעדים אחורה, הוא אומר, אם המסחר בספרים זה שלפניש, להיסחב לא כל כך בנעימות, כי נסחבים. מה הדבר השני במסחר? ארום ווגלניש, ונקבצניש. ארום ווגלניש, איך תתרגם? ארום ווגלניש זה אומר לנוד, ממקום למקום. לנוד ממקום למקום. ווגלן זה לנוד, ארום מסביב, אז אם להיסחב, שזה לא כל כך איי, ולנוד ממקום למקום, הלאה. ונקבצניש, להתנהג כמו קבצן. קבצוניש, להיות כמו קבצן. להיות כמו קבצן, הלאה. איס דוח דיקשיה? אז הוא אומר, אם חלקך כמוכר ספרים, זה להיסחב, ולנוד ממקום למקום, ולהיות קבצן, אז עכשיו הוא נותן שאלה תלמודית. איס דוח דיקשיה, אז הקושייה היא, מהי הקושייה? אז בכל זאת הקושייה היא, ולכה גוט יור, הוט מגיטרוגן צו ספורים. אוקיי, תרגום. אני חושב שזה ביטוי, סתם, כאילו, גוט יור הכוונה, אבל... גוט יור, אבל הכוונה היא ההפך. ולכה שלכתר יור. איזה שנה רעה. איזה שנה רעה זאת... בלשון סגינאו. כן. איזה שנה... איזה שנה רעה... זאת שאתה סוחב את הספרים איתך? לא, תקרא ביידיש, ולכה גוט יור. הוט מיך גיטרוגן צו ספורים. הוט מיך גיטרוגן צו ספורים. נשא אותי, איזה ספרים. שנה רעה נשא אותה לספרים. אז קודם הוא אמר שזה תענוג, ועכשיו הוא נסוג ואומר לעזאזל, להיות קבצה, להיסחב, אז מה לעזאזל הביא אותי? מה הביא אותי לספרים? אלה מסחר בספרים, כן. אתה שם לב, אפרים, שברגע שהקפדת עם כל מילה, הבנת יותר טוב. נכון. אני מנסה לשכנע אתכם לא לוותר על המילים הקטנות. כמה זמן יש לנו? 2 דקות. בשתי הדקות האלה אני מנצל את הדקות ואומר, תשלחו לאדם פלמן סריקה של מה שכתבתם בתרגיל ביידיש, ואני מבטיח מחר לטפל. אנחנו נתראה ביום ראשון בשעה 6. אם יש עוד שאלות, אני מוכן לענות. כן, לי יש משהו שאני רוצה להגיד, יחיל, אני כתבתי לך, אני ביום ראשון מתחילה... רגע, בלה. כי לא... אני יודע, את אמרת לאפרים, אבל מתי... אני באמת הסתכלתי, אבל לא מצאתי. מתי כתבת לי? כתבתי אתמול אני חושבת.